קפצנו עכשיו לאנדורה. אנדורה עם ההתקפה הזאת, ומה אנחנו מגלים? פנדל. בעיטת 11 מטרים באנדורה. בזכות דורה. לזכות אנדורה, מספר 6 של אנדורה. לימה, הקפטן, 1-0 אנדורה. איזו פתיחה של הערב שלנו. וואו. איזו פתיחה. הקפטן אידפונס לימה מכניע את וויין הנסי מקריסטל פלאס וקובע 1-0 למאמן המאושר הזה, קולדו אלוורס, ולאנדורים. טוב, זה מדהים. הלילה הוא צעיר, כן. ברור. אם אני צריך לשים את הכסף שלי, אני שם אותו על ווילס, אבל זה עושה את זה הרבה יותר מסובך עבורם. הקפטן מסדר את הסרט שלו, הוא חי בסרט כרגע, עם ה-1-0 שהוא כובש. תראה, קונטק כשחקן, הנה, יש לך גארד בייל. אנחנו עוברים ישר לשער של גארד בייל, תכף נוכל לראות אותו. מעבר חד ל-1-1, האוהדים בווילס כבר חוגגים. בואו נראה כיצד בייל מוציא את ווילס מהמיצר. מסתבר שהמהלך הזה מתחיל בהגבהה, ונמשך בנגיחה מהספר של... כדור פוגע בנקודה של שוער כשהוא מגיב, הוא חסר סיכוי. זה שער מצוין, שער נגיחה נהדר. המבשל ששיבחת אותו על ההגבהה הוא בן דייביס, האיש שבקיץ הזה עבר מסוונזי לטוטנהאם. בייל עם ה-1-1. הכדור הזה ניבט, אבל השופט מורה על בעיטה חוזרת. בייל מקבל עוד צ'אנס, פחות מ10 דקות לסיום, כרטיס צהוב לריירה, אבל עדיין 1-1. בייל! כן! מי לא? בייל! 2-1 ווילס! יש לה את האס הזה, יש לה כנראה גם את הניצחון. מי חשב שווילס תצטרך לחגוג 9 דקות מהסיום ככה 2-1, ושהאיש הזה, השחקן היקר ביותר בתבל, עם 14 שערים כבר בנבחרת, יהיה הגיבור שלה, ואפילו יוציא את האוהדים אל המגרש. זהו, מיד מרגיע אותם. בייל גם צריך להרגיע אותם. קאם דאון. אתם יכולים להענש על דבר כזה. מכוון את הכוונות. תקשיב, הוא בא, תראה, אתה יכול לראות את זה עכשיו, איך הכדור שלו, המסלול של הכדור שלו. הוא לא עושה סחרור מעל החומה, הוא מפיל אותו בצורה מדהימה בבעיטה שלו. הכדור עובר ומקבל איזה סוג של ספין ונכנס מלמעלה למטה. תקשיב, מיומנות ברמה הגבוהה ביותר לכבוש שער כזה. איזה גול גדול ואיזה שחקן גדול. יש לו משחק מאוד חשוב בשבת נגד אתלטיקו מדריד, שישודר כאן אצלנו ישיר ב9 בערוץ הספורט, ויש לו היום יום גדול.